אני רוצה לספר לכם סיפור על יום שחרור ירושלים, כ"ח אייר. הייתי ילד. אני זוכר היטב את הפחד לפני המלחמה, לא פחד שלנו, אבל אני זוכר טלפונים שמתקשרים קרובי משפחה מחו"ל, זה מסוכן, תברחו, 10 מדינות קמות עליכם, אין לכם שום סיכוי. הערבים השחיתו את כולכם, בואו, תעברו לאנגליה, תעברו לצרפת, לארצות הברית. ואני זוכר את הרוגע שהיה כאן בירושלים, הייתי בירושלים, את הרוגע של ההורים, של הרב, אבא, של אמא. לא פחדו. אתה מסתכל מאחורה, באמת לא מובן למה לא פחדו. זה מלחמה חסרת סיכוי. אבל המלחמה החסרת סיכוי הזאת שלנו הפכה להיות מלחמה חסרת סיכוי שלהם. שכל אחד מכיר את סיפור המלחמה, אולי כולם מכירים את ההתחלה, איך חיל האוויר הישראלי, צריך לומר המיושן, מטוסים מאוד מיושנים, מצליח בתוך 3 שעות למחוק את חיל האוויר של מצרים, הם מטוסים הכי חדישים בעולם, בהפתעה גמורה, ואחר כך באותה הפתעה גם את חיל האוויר של ירדן ושל סוריה ושגם של עיראק ככה קצת. וזה עוד הנס המפורסם, ויש עוד נס אחד לא מפורסם, לא התפס בכלל, שבאותם ימים חצי האי סיני היה מלא צבא מצרי עם הטנקים הכי חדישים בעולם, אספקה ישירה מרוסיה, שגם אחרי שיקחו את חיל האוויר המצרי, היה חיל היבשה המצרי יכול לשעות אל עבר ישראל, לא היה מי שיכול לעצור אותו. חלק מהטנקים היו כאלה מדופנים, עם דפנות פלדה כאלה חזקות, שלא היה לישראל שום כלי שמסוגל לעצור, לפגוע בהם. זה פשוט היה כלים מאוד מסיביים. אבל קרה שם משהו לא נתפס עד היום, טיפול עליהם ממטה בפחד. בגדוזר החי דמוק האבן, הרמטכ"ל המצרי נותן פקודה לכל החיילים המצרים בחצי האי סיני, מאות אלפים, אוגדות שלמות, לסגת לכיוון התעלה, הם משאירים את הטנקים שלהם, מורידים את הנעליים ומתחילים לרוץ במדבר לכיוון מצרים. מיותר לספר לכם שרובם הגדול לא הצליח להגיע. לא הגיע כי פשוט החום, היובש, הצמה הכריע אותם. והטנקים האלה נשארו בלי אדם, וצהל לקח אותם כאסוף ביצים עזובות. פשוט נס מטורף. כל הסיפור הזה שאני מספר לכם, שהוא ממש בתמצית שבתמצית, הוא בא להיכנס רגע פנימה. יש חידור, שמעתי אותו פעם מהרב נבנצל, שם יאריך ימיו הטוב ושותה בנימים, גר בעיר עתיקה בירושלים. הוא אומר, תעשה חשבון, ותגלה דבר מרתק. תגלה שמלחמת עמלק הראשונה שקורית לעם ישראל היא בדיוק בכ"ח אייר, יום שחרור ירושלים. אז אני קראתי את דבריו ובדקתי, באמת רואים את זה שהמלחמה מתרחשת בין ט"ו אייר לראש חודש סיוון, אבל אם אתה לומד טוב את הפסוקים, אתה ממש רואה שזה יוצא בכ"ח אייר. זאת אומרת, כ"ח אייר זה המלחמה הראשונה, שעליה נאמר שני דברים. יש מצווה עליך למחות את זכר עמלק, מחות תמחה את זכר עמלק, והקדוש ברוך הוא אומר, וגם אני אעשה את שלי, כי מחו אמחה את זכר עמלק. שמה תאמר, מה הקשר בין ערבים לעמלק? ומה זה קשור לירושלים? וגם זה יש תשובה מאוד ברורה. אומר הנביא ירמיהו, דע לך, ירושלים נקראת כיסא השם. פסוק מפורש בירמיהו, וכיסא השם זה מאוד חשוב, כי כתוב שהמלחמה של עמלק זה בכיסא השם. מה זה כיסא השם? כאילו, המקום שבו הקדוש ברוך הוא נוכח בעולם. הם לא רוצים שהקדוש ברוך הוא נוכח, הוא שם בשמיים, רם על כל גויים, אבל השם, על הגויים הוא גבוה, שם, יש אלוקים בשמיים, הוא לא קשור אלינו. וירופלם אומרת, אלוקים פה, בעולם הזה. וזה ממש פלא לראות ולהבין שמה שקרה באותה מלחמה
זה אנחנו התאמצנו והתייגענו, אנשים עשו נפש. אבל אי אפשר להבין את זה בלי מלחמה להשם בעמלק. אתה רואה פתאום איך ההיסטוריה מחוברת, איך היא מקושרת. אני מניח שאנשים שנלחמו לא בדיוק ידעו באותו רגע שזה אותו יום, אבל פתאום מתברר שזה ממש אותו יום. אותו יום, והפלא העצום, שאתה רואה את השותפות של עזרת השם, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך, להצילך, לתת אויבך בידיך. פשוט פלא עצום. כשאנחנו מגיעים ליום ירושלים, חייבים, חייבים, חייבים להגיד תודה ענקית לאלוקים. כי אם הם היו מנצחים אותנו חלילה, זה לא היה נגמר כמו שאנחנו כובשים אותם. אנחנו רואים מה הם עושים לאחים שלהם בסוריה, מה הם עושים בלבנון, מה הם עושים בכל מקום, איזה אכזריות ושפיכות דמים. זה מה שהיו עושים לנו חלילה. ואיזה נס עשה לנו לקדוש ברוך הוא. מה אשיב להשם כל תגמולוי עליי? איך נגיד לו תודה רבה? לפחות נסתכל למעלה, נדע, כי ממך הכל, מידך נתנו לך. השם ישמור אותנו, יאגן עלינו, ימשיך, יעשה לנו ניסים ונפלאות כמו שעשה לאבותינו. אמן ואמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.